خلي טוב מאוד. תסתכל על עצמך. איך לוקחים מהילדים? איך לוקחים מהילדים הקטנים? איך לוקחים מהילדים? קטנים בגלל מתנחלים מחפת מעון. בגלל מתנחלים מחפת מעון. רק ילדים, מה זה? תתביישו! אתה לא מתבייש, אתה לא מתבייש! אתה לא מתבייש! איך עוצרים ילדים? בגלל כתפו כעוב! חיילים פושעים! חייל! תתביישו! תתבייש! יא פושע! תתבייש! אתם פושעים, אתם עושים עבודת פשע! בגלל מתנחלים מחפת מעון? بس يجي ابوه بس يجي ابوه شوفوا يجي ابوه هو اجا انا ما بدي זה המספר שלה.